ספר תהילים, פרק צדיק א'. יושב בסתר עליון, בצל שדי התלונן, אומר לאדוני מחסי ומצודתי, אלוהי אבטח בו. כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר הבות, בעברתו יסך לך, ותחת כנפיו תכסה, צינה וסוחרה עמיתו. לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מכתב ישות צהריים. יפול מצדך 1000 ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט ושלומת רשעים תראה, כי אתה אדוני מחסי. העליון שמת מעונך, לא תרונה אליך רעה, ונגע לא יקרב באהליך. כי מלאכה וצווה לך, לשמורך בכל דרכיך. על כפיים ישרונך פן תגוף באבן רגליך. על שחל ופתן, תדרוך, תרמוס כפיר ותנין.